רבי אופיר פינס, בבקשה. היי אופיר. היי אופיר. היי אופיר. ערב טוב אופיר. שלום אופיר. היי אופיר. דוברי וישר אופיר. ערב טוב אופיר. אהלן אופיר. ערב טוב אופיר. שלום אופיר. אופיר, ערב טוב. ערב טוב, אופיר, צעיר, אדיר. זה לא התוכנית שדיברת אותה. ואיפה זה בא? יש לך מזל שזו עונת מלפפונים בכנסת. הנה זרק כדוריד. What?